הגעתי למצב שלא היה לי כסף לשכר דירה. ועבדתי, אבל הכל היה מעוקל, הכל נלקח ממני. לא אכלתי לשים אוכל לילדים שלי על השולחן. אנשים התחילו לדפוק לי על הדלת, ומכתבים התחילו להגיע, ועיקולים, וראיתי איזה פרסומת בפייסבוק, ואמרתי, אני אנסה. והלכתי לעודד, ועודד אמר לי בפנים, לא הכל ורוד, אבל הכל אפשרי. אבל אין דבר כזה שאין פתרון. אין דבר כזה שיש לאדם חוב שאי אפשר להגיע לפתרון, אם זה דרך הסדר, אם זה דרך הליך משפטי, או אם זה דרך פתרון אחר מול הנושה, שבסופו של דבר מסיים את העניין, והבן אדם יוכל להתחיל חיים חדשים ולהיות נקי מהחובות, וזה קורה הרבה יותר מהר, ובדרך הרבה יותר יעילה ופשוטה ממה שכולם מדמיינים לעצמם בראש. מחובות של 260 אלף שקל ועיקולים מפה עד לבערך דובאי היום, או תאילנד יותר רחוק. אני פלוס בחשבון הבנק שלי. אני נותנת לילדים שלי כל מה שצריך ואפשר ברוגע. אני לא לחוצה. אני מרגישה שאני בן אדם חדש. הוא נתן לי חיים חדשים.